כתר מויקה, דרקון. אני אכין לי, זה קצת יותר בלונים, אבל בסדר, יש לכם סבבה. שוב נכין את הכתר. אוקיי. זה יהיה הכתר שלי. ואני צריך עוד בלונים. זה בעצם שיבנים. חלץ. צהוב. כתום. איזה צבע? אדום. וירוק. וואו, כמה בלונים. אוקיי, את כל הבלונים שניפקנו, רואים? את כל הבלונים האלה, אנחנו פשוט נקפל אותם אחד אחד בשביל שלא יישאר צ'ופצ'יק, לא יישאר רווח. מקפלים לשתיים, חפצ'ים, מעבירים לשנייה. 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 עכשיו זה פשוט יותר אלסטי, פחות להתפוצץ לאנשים, וגם יותר קל לעבוד איתם ככה. אז אלה הבלונים, פשוט מה שאני עושה, נראה לכם פשוט איזה כמה פעמים. נשים את הכתר, נשים את הצבע הראשון, נשים פנימה, ומחפשים את הנקודת אמצע, שזה יהיה באמצע של פה, ושזה יהיה באמצע, ואז מתחילים לעשות כמו לסובב ספירלות, ואת הקצה מסובבים ביחד, בשביל שזה לא יתפוצץ. עוד הפעם מכניסים, זה לא ישתחרר כמובן. זה אחד, אוקיי? השני, נשים ספירלות. שתיים. אוקיי, השלישי. עושים ספירלות, זה כבר השלישי, נראה, רביעי, עושים ספירלות, פנימה, והאחרון חביב, כמובן אפשר גם 6, 7, כמה שאתם רוצים לסנק, אין איזה סוף, ספירלות. עכשיו פשוט מה שנשאר זה ליישר את זה ככה כמו מויקה, וזה כתר מויקה נקרא, או כתר דרקון, אני מת עליו, אני חולה עליו.